היי, שלום לכולם וברוכים הבאים, מה שלומכם? היום בקראת תחילת השבוע אני עושה מתכון קל ומאוד טעים של תוספת, וזה יטריות פסטה פוזילי עם מסבי טיבול ועגבניות. בואו נצא לדרך. מחבת נונסטיק, שתי כפות שמן זית, נחמם אותו. כשמתחמם אני מוסיף אליו שלוש שיני שום, קצוצות, ואני מטגן תוך כדי ערבוב עד הזווה קלה, כשתי דקות. אחר כדקה אני מוסיף שתיים עד שלוש עגבניות קצוצות דק. יש לי כאן גם מסבי טיבול, רוזמרין, הכל טרי, אני מסיר רק מהגיבול המרכזי. טימין, אורגנו, טימין ובזיליקום, מערבב. מעביר ללהבה נמוכה ונותן לזה להתבשל כ-10 דקות. אחר כ-5 דקות מתוך ה-10 אני מוסיף מלח, בערך חצי כפית. פלפל שחור. ומים רותחים. בערך שתי כפות מים רותחים. ומכסה בחזרה. לא אמרתי קודם, אז שמתי מכסה. מוסיף לרוטב גם חצי כפית סוכר. עוד מעט הוא מוכן. בנפרד אני מבשל 3 כוסות פסטה פוזילי. שם אתם רואים בסיר. לפי הוראות היצרן עם הרבה מלח וקצת שמן זית. אוקיי, נראה לי שהרוטב שלי כבר מוכן. הוספתי לו תוך כדי מים רותחים, כי הוא פשוט ספח אליו את המים הראשוניים. בסך הכל הוספתי קצת יותר מחצי כוס. כאן הפסטה שלנו תכף תהיה מוכנה, נסנן אותה ונמשיך. אוקיי, סיננתי את הפסטה, לא לשטוף, רק לסנן. אני מוסיף אותה לרוטב ומערבב עד שכל הפסטה מתערבבת היטב ברוטב, ולמעשה המנה שלנו מוכנה. אפשר להגיש לשולחן, מיד גם נטעם. זהו, קיביתי את האש, תן לזה טיפה להתקרר ונטעם. הפסטה שלנו כאן מעט התקררה, בואו נטעם. ימי ימי, פשוט משגע. טעמים, גם קצת מליחות, גם קצת מתיקות. מרגישים את הטעם החזק של השום, כל התבלינים שצירפתי. פשוט פסטה משגעת בכלום עבודה. רוצו להכין. המתכון יהיה כרגיל בתחתית הסרטון, ואנחנו נשתמע במתכונים הבאים. ביי ביי לכם, יום נעים.